אנחנו בנתב"ג, מה הקשר? אין לי מושג מה אנחנו עושים פה, אני חושב שזה רק מראה כמה הקורונה הזאת מביאה כל מיני דברים מיוחדים לחיים שלנו. באדיבות מועדון הבלון הישראלי הגענו לפה להרים 4 כדורים פורחים במרחב האווירי של נתב"ג. בבוקר יפה ומיוחד, אני חושב שהתושבים פה באזור התפלו לראות את היצורים האלה עולים פה לשמיים. 5 בבוקר, אנחנו נמריא ב-5:45, נטוס פה קצת סביב הטרמינל מעל המסלולי המראה ונעלה לגובה ונצא מהמרחב האווירי כדי שהשדה תעופה פה יוכל לחזור לפעילות המצומצמת שלו. עולים איתנו נוסעים שבאו לחוות החוויה המיוחדת, צלמים גם וכן הלאה. אנחנו נמריא פה עם רוח דרומית, תיקח אותנו קצת צפונה, נטוס בהתחלה בגובה נמוך ואז נעלה לגובה, שם תהיה רוח מערבית, תיקח אותנו לכיוון מזרח. אנחנו ננחת, נרד שוב נמוך באזור בני עטרות, ובסופו של דבר ננחת באזור אינטיה. אני עובד עם חברת סקייטרק, כדורים פורחים. באופן רשמי אני מטיס באזור שדה בוקר. לא, אבל עזוב, אנחנו עכשיו באמצע נתב"ג. הזדמנות מיוחדת במינה. אין טיסות בג'מבו, אז תשים כדור פורח. מה, חשבת אי פעם שתרים את הבלון ליד המגדל פיקוח? אתה יודע, אי אפשר להגיד חלומות לא מתגשמים, אבל לפעמים זה קורה. תשמע, אירוע היסטורי בגלל הקורונה, אפשר להגיד. כן, בהחלט אנחנו מנסים לנצל את המצב, למרות המצב.